כשאני אחשוב על עצמי, אני לא מבין. אז קודם כל, תעשה טובה, תפסיק להגיד אכפת למה יחשבו עליי. אני יודע שהשלב הבא שתשובה חשובה עליי, זה מה אני חושב על עצמי. כן, אבל אתה עדיין חושב שאכפת לך מה חושבים עליך. בסיטואציה נכון. אינסטנקטיבית, אני אומר ברחוב, אני לא רוצה שהם יחשבו על השם, מה הם חושבים עליי? נכון. מה יש לך מה חושבים עליך? מה יש לך איקום מה אתה חושבים עליך? תפתור את עצמך מה שאתה חושב על עצמך. נכון, כמעט נכון. אוקיי, הלאה. אז מה אתה לא רוצה לחשוב על עצמך, שאתה? למה זה כמעט נכון? כי מבית מסוים, זה כן חשוב לך מה חושבים עליך, כי זה חלק מהמשחק. שבמוח שלך אתה מתוכנת, שיהיה אכפת לך מה חושבים עליך. הוא לא באמת יכול להגיד, כי כל מה שהוא חושב על עצמו זה רק לפי מה שחושבים עליו. כל השיפוטיות שלו זה לפי חיצוני. כאילו זה בסדר שגם אכפת לך מה חושבים עליך. אבל אתה צריך להבין מה יש מאחורי. אני בוחר שיהיה אכפת לי מה חושבים עליי. אני בוחר לחשוב על עצמי לפי מה שחושבים עליי, ואני לא מחויב לחשוב על עצמי לפי מה שחושבים עליי. יש פה משחק, איך אתה יכול לדעת מה לעשות? לפי מה שחושבים. זה חלק מהפרמטרים. אתה יכול להגיד אם כולם חושבים את זה נעשה הפוך. אתה יכול להגיד אם כולם חושבים את זה נעשה כמוהם. אבל עדיין זה חלק מהשיקולים. כן. השאלה היא האם אתה חווה אני חייב להתחשב מה שחושבים עליי? יפה. למה? כי אתה אולי לא מוכן לחשוב על עצמך דברים מסוימים. נכון. אז מה לדוגמה? אתה לא מוכן לחשוב על עצמך? שאני חסר ערך ואפשר לנצל אותי שאני מתפס ביני עצמי. כלומר, זה דמיון מסוים. שאני לא מוכן לראות את עצמי בצורה הזאת. דמיון של מסכן. ומה אתה באמת? אני באמת? בן אדם. זה לא... לא תכף את רשותי. מה אתה באמת? מה אתה באמת? יכול להגיד, לא יודע, יכול להגיד, מה שאתה רוצה אבל להגיד, מה אתה באמת? אתה מסכן חסר ערך? אתה יכול להגיד, לא יודע, אבל גם אתכם את רשותי, באמת לא יודע. מה זה באמת? מה אתה חושב שאתה באמת? אם אתה צריך להיות כנה עם עצמך לרגע אחד, בלי כל הקשקשת הזאת, מה אתה חושב שאתה חושב שאתה חסר ערך? לא. אז מה אכפת לך מה חושבים עליך? כי אתה לא מצמד לאמת של עצמך? אז תצמד לאמת של עצמך, תזכור, אני מתחבר לאמת הפנימית של עצמי שאני לא חסר ערך, וזה נדבר עליי. זה לא יכול להיות שאני חושב שהם חושבים עליי ושאני לא חושב את זה? יכול להיות, אבל לא אכפת לך מה חושבים עליך. למרות שמצד האמת, אם היית בטוח שאתה בעל ערך, לא היית מסוגל לחשוב שמישהו חושב שאתה לא בעל ערך. כדי להגיד, הוא חושב שאני לא בעל ערך, אתה בעצם צריך לחשוב על עצמך שאתה לא בעל ערך. אם אתה בטוח שאתה בעל ערך, אתה יכול להתפס לך במוח שמישהו חושב עליך אחרת. אם יש משהו אחד שחולק על זה, אם אתה רואה משהו אחד שחולק... אם אתה מסוגל להכניס לפה למחשבה, מישהו חושב עליי, אתה בעצם, תוך כדי שאתה אומר, הוא חושב עליי, אתה בעצם חושב דרכו משהו חושב עליך. זאת אומרת, אם היית בטוח 100% שאתה בעל ערך, לא היית מסוגל לדמיין שמישהו יכול לחשוב שאתה לא בעל ערך. למעשה יש לי איזו שרשרת של השלכות שאם יחשבו שאני לא בעל ערך אז יגרום לזה ולזה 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 ואז כלומר יש מסלט שלם כן, ואז אני אהיה מסכן אני חסר אז אני אהיה מסכן או אני ארגיש שאני תודה טובה מה? נקודה טובה, אבל אני רואה את עצמי. נגיד, ואז אני אהיה אני בעין, מבין, אולי, ואז אני אהיה מסכן, מסכן, אתה לא יכול להיות מסכן, יכול להיות שעכשיו אתה מסכן. נכון. אתה יכול להגיד, ואז אני ארגיש שאני מסכן. אתה לא יכול, ואז אני אהיה בדבר מסוים שמבחינה חברתית נתפס כמסכן. כן, זה פחד, אני מפחד להגיע למין מקום כזה. דחוי חברתית, אף אחד לא עוזר לך, אף אחד לא רוצה לקנות את מה שאתה נותן, אין לך כסף, אתה עוזר את הבית, יש מין שרשרת של... טוב, מה אני רואה אצלך? בוא נמשוך את זה לאיזה כיוון. בסדר, כדי שיהיה סתם. הכל בסדר, אבל שבכל זאת תסתכל, תראה. מה יש בו? יש בו, הוא בעצם דמות בסרט מצויר, שמנסה להילחם עם שאר הדמויות שאומרים לה דמות בסרט מצויר, והם אומרים לו, לא נכון, אתה לא באמת, אתה מצויר, אבל לא נכון, אני אמיתי. אבל אתה בסרט מצויר, ולא משנה מה אתה עושה, אתה תישאר בסרט המצויר, כאילו אתה כלום, בצורת משהו, שמנסה לשכנע את עצמו שהוא משהו, וזה לא מצליח לך. אתה כאילו מנסה להיאחז במשהו שהשאיר אותך קיים, אתה לא מצליח להיאחז, כי זה הכל חומק לך, אתה כאילו מנסה להיאחז משהו, אני רוצה להישאר קיים, וזה בורח לך. ומה זה מתבטא עם מה שהוא רוצה לשאול? בדימויים, שהוא מנסה לדמות את עצמו כדי לחשוב שהוא... אם הוא לא ידמות את עצמו, אז הוא לא יכול.
מי הוא? אז מי הוא? אני לא יודע, הוא לא יודע. אז הוא נעלם, הוא נגוז, נעלם. רבי נחמן אמר פעם, כל זמן שלא חזרת בתשובה, עוד אין לך הוויה. אתה עוד לא קיים בכלל. אתה יודע למה כדאי לך לחזור בתשובה? כי אז תהיה קיים. אתה עכשיו כאילו קיים. אתה עכשיו דמות בתוך חלום של מישהו שחולם. לא בדמות של מזה. לא, רגע, לא, לא, נכון. יש מישהו שחולם על פילים ורודים, והפילים הורודים חולים עליך עכשיו. הבנת את הכוונה? זה לא הוא חולם עליך. אתה לא פיל ורוד בחלום של מישהו. אתה פיל ורוד בחלום של פיל ורוד. כאילו, אתה בכלל לא קיים. אתה במקרה איכשהו נדמה לך שאתה קיים, אבל האמת שאתה לא קיים. אוקיי? אז זה בדימוי. אבל מה הכוונה? הכוונה היא שאתה כאילו מנסה להיות משהו, בכוח. זאת אומרת, אני לא מוכן לקבל את זה שאני אפס. המהות שלו זה שהוא כלום. כי אם הוא יחקור מה אני, כלום. אתה לא מוכן לזה. מה פתאום אני כלום? אני משהו. אל תגיד לי שאני חסר ערך, אל תגיד לי שאני חסר יכולת, אל תגיד לי שאני פגיע, אל תגיד לי שזה. אני כלום, אני לא רוצה לחשוב שאני כלום. זה מה ששמתי לב. למה לא רוצה להיות חלשה במצוקה פגיעה? כי זה מזכיר לי שאני כלום. אני לא רוצה את כלום, רוצה את קיימת. אתה יודע, זה מזכיר לי, כאילו, אז פעם בעבודה אמרתי כאילו, אתה יודע, אנשים רואים שלום, שלום. בוא נראה, אני מת עצמי, מה יקרה אם אנשים לא יגידו שלום אחד לשני? אני חושב שאתה רובוט. כן, כאילו, אתה יודע. אז כאילו, אתה מבין למה אנשים כל כך רוצים שתגיד להם שלום, כאילו. כי אני לא סתם שם. אני לא סתם רובוט שעובד פה, כאילו יש משהו מעבר לזה. בכל מקום מה שאני בא להגיד, אתה כלום, ולא יעזור לך מה תעשה, תשאר כלום, ואתה מודע שלך, אתה יודע שאתה כלום, או שתכיר בכך שאתה כלום ותהיה סגור, תתעדד עם זה. אז יפתח לך כל האפשרויות, או שתנסה להמשיך להיות משהו ולא יצליח לך, כי תמיד בסוף תחזור איזה שאתה כלום. אני לא מצליח לתפוס את מה שאתה אומר, אני מבין. זה ברמה התפיסתית. ברור, מה זה אומר השלים זה שאני כלום. נכון, כאילו... זה היה ברמה המקרו, תבין את התהליך בגדול. קיבלתי את המשוואה. עכשיו באופן כללי, עכשיו תבדוק עוד פעם, מה אני לא רוצה לחשוב על עצמי, למה אני לא רוצה לחשוב על עצמי, האם אני באמת ככה? אז בוא נחזור אותו, מה אתה לא רוצה לחשוב על עצמך שאתה? שאני כלום. זה הדבר הכי קרוב שאתה יכול לזה? שאני... חסר ערך, אומנם מסכן. אוקיי, האם אתה חסר ערך, אומנם מסכן? ביחס למשהו, כן. מה האמת? מה האמת? שזה הכל בראש שלי, לא יודע, שזה... מה לא יודע, מה יש לך לא יודע, מה האמת? אתה רואה פה קיר? כן. זה אמת שיש פה קיר בעיניך? כן. אתה חסר ערך? לא יודע. באמת אתה לא יודע? כמו, את, כאילו אתה באמת לא יודע אם אתה חסר לך לא כמו שאתה יודע שיש פה קיר, כאילו באותו רמת תחושה. כמו שאני רואה פה קיר, אף אחד לא יודע לי שלא, ככה אני לא יודע אם אני חסר לך לא, אף אחד לא יודע לי שכי אם אני חסר לך לא. לא יודע מה שאתה מה שלא. לא, בחוויה שלך, אתה באמת לא יודע. בחוויה שלי אני מרגיש שיש לי ערך. אם היית עיוור. מישהו אומר לך, יש מולך פיל, היית מאמין לו? אולי. אולי, אבל היית אומר, בטוח יש פיל? ואתה לא שומע את הפיל, לא מרגיש את הפיל, לא רואה את הפיל. אולי כן, אולי לא. עכשיו, אם אתה באמת לא יודע אם אתה חסר איך או לא, אז מה אכפת לך מה אומרים עליך? זה לא אומר לך כלום. כי אולי יש את האופציה הזאת, ובשנייה שיש את האופציה, אז אני מופיע לי בראש, כי האופציה סבירה. אוקיי, זאת אומרת שאתה אולי חסר איך. אתה מוכן לקבל את זה שאתה אולי חסר איך? כן. אז מה הבעיה? אז מגיע דבר שסותר את זה. שמה? מגיע דבר שסותר את זה. מה, סותר את זה שאתה אולי חסר ערך? יש משהו שיכול להוכיח לך שאתה לא אולי? אולי אני בעל ערך. אצלך זה או שאני רק בעל ערך, או שאני רק חסר ערך. ואז אתה מקבל ספר חובד בין הרק בעל ערך לרק חסר ערך. כן, ואז אני גם רואה שזה הכל דמיון בכלל, שזה שום דבר לא נקי. אל תדע מה דמיון. קודם כל תקשיב, יש משהו שמוכיח לך שאתה חסר ערך, או שיש משהו שמוכיח לך שאתה גם חסר ערך? מה לדוגמה יכול להוכיח לך שאתה חסר ערך? אם לקוח אגיד לך, לא רוצה אותך, נניח. יכול להוכיח לך שאתה חסר ערך. עכשיו, האם זה הוכיח לך שאתה חסר ערך, או זה הוכיח לך שאתה גם חסר ערך? זה לא הוכיח לי אף אחד מהם. אז איך זה יכול להוכיח לך את ההפך? כל מה ביחס, לרקע, אם אני מאוד מצליח, כולם חושבים. אז איפה הבעיה?
אמרת שיש משהו שמוכיח לך, ואז הוא מוכיח את ההפך. הוא לא מוכיח לי. משהו אחר מוכיח את ההפך. מעלה את האפשרות שאני... מה הבעיה? מההתחלה, אתה לא רוצה לחסר ערך? כן. אתה חסר, האם אתה חושב שאתה חסר ערך? זה אופציה. זה אופציה. מה אתה חושב עליה? שהיא אמיתית? לא אמיתית? שכן או שלא, אני לא יודע. או שכן או שלא. אין לי דרך לאמת את זה. אין דרך. לא שדעו לי, אולי יש דרך. אוקיי, אם היית חסר ערך, היית שמח או לא? פה כמה נתיבים, בוא תגיד שלא. אם תהיה בעל ערך, זה שמח לך, בוא תגיד שכן. מאחר שאתה לא יודע אם אתה חסר ערך או לא, ואין דרך לאמת את זה, אז מה אתה צריך להרגיש כיחס שאתה חסר ערך? כלום. מאחר שאולי אני בעל ערך אינסופי, או חסר ערך אינסופי, ואין לי דרך לדעת, אז זהו, מרגיש ביחס הזה כלום. אז מה אכפת לך? אז מה אני אגיד לך מה אומרים? הרי אין דרך לאמת את זה אם אתה בעל ערך או לא. אני רוצה להצמד למחשבה שאומרת שאני בעל ערך. למה? רגע, אבל אתה קודם אמרת משהו אחר. אתה אמרת, אין לי בעל ערך, חסר ערך, הבעיה שלי שאני אחר כך חושב את ההפך. אתה אמרת את זה קודם. נכון. אתה קודם אמרת, עכשיו אתה אומר, לא, אני לא רוצה לחשוב שאני חסר ערך, אני רוצה לחשוב שאני בעל ערך. נכון, זה יותר נכון. מה? זה יותר נכון. מה זה יותר נכון? באחד ממה אתה משקר? מה יותר נכון? מה האמת? אתה רוצה לך חסר ערך? לא רוצה לך חסר ערך. לא רוצה חסר ערך. זאת אומרת, בלי קו ונקוני, אתה לא רוצה לך חסר ערך. אתה לא רוצה להיות אפילו לא טיפה חסר ערך, או לא להיות רק חסר ערך? רוצה בעיקר להיות בעל ערך. אתה מוכן להיות קצת חסר ערך? כן. אז מה הבעיה? כמה, כמה קצת? המינימום האפשרי. אוקיי, אז מה שיש כרגע זה המינימום האפשרי. הנה, אני מגרה לך, זה מינימום אפשרי. אפשר שאתה תהיה יותר בעל ערך? אם היה אפשר, אז למה זה לא ככה? אם אפשר, אז למה זה לא ככה? כי אי אפשר. מה? מההתחלה, מה מפריע לך? הדימוי העצמי שלי בעיני רוחי, לחשוב שאני... אני לא רוצה לחשוב שאני חסר ערך. אתה לא רוצה לחשוב שאתה חסר ערך. לא רוצה... למה אתה לא רוצה לחשוב שאתה חסר ערך? כי... לא יודע. מה כל כך מסובך לך? בוא נניח שאתה חסר ערך, מה הבעיה? בוא נניח שאתה רק חסר ערך, מה הבעיה? אני מאמין שזה מוביל... אל תאמין כלום, מה הבעיה? איפה הבעיה? אתה רק חסר ערך, איפה הבעיה? לכך שזה אולי מוביל לכך ש... מוות. אוקיי, אז... לא. מה נו? אז אני מת. אז מה אתה רוצה? מה אני רוצה? אני רוצה לא לומר. אני רוצה לחיות. אוקיי. אני רוצה טוב. מה אתה מציע לעשות? למה לך? לא מה אתה מציע לעשות. כי מה אתה מציע לעשות, אני מזדהה איתו. למה לך? זה לא מזדהה עם הרצון. למה לך? למה לך? תראו, לשאול אותו מה אתה מציע לעשות, זה בעצם לגרום לחיסרון להיות מחויב עבורו. אבל אני לא רוצה לגרום לו לקבל את החיסרון כי זה מחויב, אני רוצה לגרום לו לקבל את החיסרון כי הוא לא הבין למה לא לקבל אותו, אז אני שואל אותו, אז מה? כי הכיוון של מה אתה מציע לעשות זה להגיד לך זה מחויב, תרים ידיים, אבל אני מנסה, אבל עכשיו אני אקח אותך לכיוון של מה אכפת לך שתמות. הכיוון של אתה לא מרים ידיים, אתה מלכתחילה איך הבעיה עם זה. אוקיי, אז מה אתה אומר? אתה לא רוצה להרגיש את החסר ערך כי זה מוביל למוות. שווי למוות, מה הבא במוות? תלוי מאיזה פרספקטיבה. הפרספקטיבה שלך. יש לי את הבעיה עם הפרספקטיבה. מה הבעיה? שאני חושב שמשהו שאמור להיות, לא קורה. כלומר, יש פה משהו, זה לא נכון. זה באמת אמור להיות? אם באתי לעולם, אני חושב שיש לזה סיבה. אם באת לעולם, זה אומר שהייתה סיבה גם שלא תהיה פה קודם. בדיוק כמו אותה סיבה, אתה צריך לעזור. הרי אם באת, הרי לא תמיד היית פה, נכון? זאת אומרת, זו הסיבה שגם לא תהיה פה. כן. אז זה מאותו סיבה, אתה גם עוזב אחר כך. סבבה, שיגיע דרך, אבל אני מאמין שיש לי איזה בחירה. מה? אני מאמין שיש לי בחירה. מה אכפת לך בכלל? יש סיבה, אין סיבה, מה זה עניינך? אתה חסר ערך, זה גורם למוות, וזה גרוע. מה הבעיה בזה? אני לא יודע.
בוא נלך על הקיצון. נכון, אתה חסר ערך, זה הכי גרוע בעולם, זה בלי סיבה, יש סיבה טובה שתישאר לחיות, אבל בלי סיבה על התמות, וזה לא אמור להיות, ואף אחד פחן זה ככה. מה הבעיה? אם הייתי רק חסר ערך, אז לא הייתה לי בעיה. לא, ואתה גם לא חסר ערך, כדי לגרום לך לרצות להיות לא חסר ערך, כדי שתסבול מי שאתה חסר ערך, וזה המצב. מה אתה אומר? אני אומר שבאסה. למה? ככה, זה... למה? למה באסה? כן. כי יש אופציה לפוטנציאל בתור חמש. אז מה, נכון, וככה זה. נכון, יכול להיות לך טוב ורע לך. מה הבעיה? מה, אז אתה סתם סובר? יכול להיות שאין בעיה. אני בודק אם יש אופציה לשנות את זה. תראה, לחשוב כמו איך שאתה חושב זה בטוח בעיה. נכון? כעובדה שבסוף זה גורם לך לפחד מהחשבו עליך. אז מה, עדיף שתבחר את האופציה שאומרת שאין בעיה? אז לך כמה חושבים עליך. אז אני אסתיח חסר ערך. תגרום לך למות. וזהו, נו, כאילו, מה הסיפור? זה לא מה שאתה אומר, זה לא... מה שאמרת רגע זה לא להיות חסר ערך וזה. אמרת שיש לך פוטנציאל לערך, אבל דווקא כדי שתסבול, נשאר הזה... עושים לך טיזינג, מדי פעם עושים לך שאתה בעלי הרייך, כדי שתסבול. אם הייתי רק חסר, וזה המצב, זה המצב. למה זה מציג לך? אז חלק מהמצב הוא שאני נלחם בזה, זה מה שאתה אומר. נכון? נכון. אז אני נלחם, בבקשה. אוקיי, אז סבבה, סגרנו את הנושא. נכון, אפשר. אוקיי. שאלות על הנושא הזה? אוקיי. רגע, מה זאת אומרת? הוא מסופה, עכשיו. מסופה? ממש. אז רגע, לא. אבל זה חלק מהעניין. אני אמשיך ללכם, אני מאמין שיש דרך. דרך למה? שיש דרך. למה לך אבל? למה אתה לא מוכן לקבל את המצב הנוכחי? למה? למה אתה מרגיש? אז מה? נכון, נכון, אתה חי בשקר, וככה, זה תקבל את זה שאתה חי בשקר. ואני נגד הטבע עושה דברים? תעשה נגד הטבע דברים, אמת. מה הבעיה בזה? בגדול אין בזה בעיה. בקטן? הפרספקטיבה הקטנה שלי יש עם זה בעיה. יפה. בגדול אין זה בעיה? בגדול אין זה בעיה. אז כל פעם שיש לך את זה בעיה, תחשוב בגדול ולא תהיה בעיה. בגדול הרצינות. כל פעם שיש לך את זה, אתה מפחד מה יחשבו עליי, תגיד רגע, אבל בגדול זה לא משנה. זה בעיה. אתה כאילו באופן אובייקטיבי, זה לא משנה. לא, לא, משהו לא קרה לי באופן איזה אופן. מבחינתו, שהוא יתחבר לתפיסה של הלא משנה. מה אתה אומר? זה הפתרון, זה הפתרון, זה ה... יש, זה בטוח עובד, לא? אה? אבל זה בטוח עובד. כלומר שבגדול זה לא משנה, אין בעיה. מסקנה, תחשוב בגדול, ולא תהיה בעיה. אבל לחשוב בגדול זה אומר שלא יכול להיות שבסיטואציה הזאת שאני נמצא בה, זה מה שבסיטואציה אני אחשוב בקטן, ועל כן אני אסבול. יש לך איזה בעיה? אחרי זה לא תהיה לי זה, אני חושב בגדול. אז תוך כדי הסיטואציה, תתחיל לחשוב בגדול גם כן. אוקיי. מה אתה אומר? אני אומר ש... לא יודע, אני אמשיך לחפש. מה אני אגיד לך? תגיד את האמת, מה האמת? זאת האמת, האמת. מה לחפש? אבל הנה, יש לך פתאום, תחשוב בגדול גם תוך כדי הסיטואציה. מתעקש על איזה ויז'ן מסוים שיש לי על עצמי או משהו כזה. למה? כי זה אחלה, זה פשוט נורא. למה אתה חושב שזה כיף להיות שם? למה? אתה יכול להגיד ככה זה הטבע שלי, אז תקבל את זה שזה גם גורם לך לסבול שאתה לא שם. או שתביא לי למה, למה? אני לא מקבל את זה. אבל גם... תחשוב לברוח לשם, אז אתה צריך להדים את הטבע שלך, אז אין מה לעשות, אז תקבל את זה. כאילו, אתה נכנע בפני זה? כן, אם אתה אומר, זה כוח חיצוני ששולט בי, אז עבוד לך. אז תיכנע. אבל
אני לא יכול לזכור חיצוני, אני מרגיש ברמה שאני עוד לא מבין, אני עושה את זה. אז למה אתה בוחר לחשוב שזה יותר טוב מהשני? שזה יותר טוב מהשני? אבל זה מה שאמרת. שמה? שאתה חושב שהיא יותר טוב מוואי, וזה מתנקז לשם. כן, אני מרגיש שמשהו מנהל אותי, אבל שזה כן אני, פשוט ברמה שאני לא מבין לגמרי, ואני בטוח שאני אעיר את זה, אז אני תהיה בבחירה. אתה שואל בעצם, למה אני תהיה לך בחירה משהו שלא תהיה לך בחירה? לא, מה זאת אומרת? אם תהיה לך בחירה, תרגיש חופשי, תרגיש שאתה לא מחויב. ולמה זה עדיף? למה שלא תהיה לך בחירה? לא, למה עדיף שאני ארגיש חופשי ולא ארגיש חופשי? כי כרגע אתה חושב שזה אותו טוב. זה כל הקטנה. אז מה אתה חושב? תראה, יש שתי אפשרויות. או שיש לך בחירה על מה שאתה רוצה, או שלא. או משהו אחר. נכון. אבל אם זה משהו אחר, זה עוד פעם נופל לשתי אפשרות, שאתה שולט בזה או שלא. אם כן, אז כן, אם לא, אז אתה יודע, זה לא משנה מה... אני חושב שבגדול יש לי בחירה חוץ למקומות שאני לא מודע למנגנוני הגנה, נקרא לזה, שזה אוטומטי. אין לזה פתרון בעיניך? לא, יש לזה פתרון. מה הפתרון? להעיר את המקומות. להבין למה... בוא נעיר את זה, בוא נעיר את זה. למה אני עושה את זה? למה באמת אתה עושה את זה? למה אני לובש את המסכה? למה באמת? כי אני מאמין שזה יקנה לי את הערך החברתי שאני רואה איפשהו בטפל. ולמה אתה רוצה את הערך החברתי? כדי שאני אשר את עצמך. ולמה אתה רוצה לאשר את עצמך? כדי להרגיש טוב. ולמה אתה רוצה להרגיש טוב? כך. מקובל עליך התשובה הזאת? אתה חייב לרצות להרגיש טוב ודווקא בצורה הזאת? לא. מה לא? אתה לא חייב לרצות להרגיש טוב? או אתה לא חייב לרצות להרגיש טוב בצורה הזאת? אתה חייב לרצות להרגיש טוב. ואם אתה רוצה להרגיש טוב, אתה עדיין חייב לרצות להרגיש טוב דווקא בצורה הזאת? לא. אתה גם לא חייב, גם אתה לא מרגיש שאתה חייב להרגיש טוב, וגם אתה לא מרגיש שאתה חייב להרגיש טוב דווקא בצורה הזאת. זאת אומרת, לך אני יכול לא לרצות להרגיש טוב בכלל. שתיים, למה דווקא להרגיש טוב ככה? מה אי אפשר להגיד, אני רוצה להרגיש טוב שאני חסר דרך? להרגיש טוב מזה שחסר דרך. כן, זה מחויב שאם אתה רוצה להרגיש טוב, אז אתה חייב לנסות להרגיש בעל דרך. נראה שכן. אוקיי. וזה מחויב שתרצה להרגיש טוב? לא. חיים? לא, לא מצוין. אוקיי, אז מה הבעיה? אז תגיד, לא בא לי להרגיש טוב היום, ולא, סגרם את הנושא. אני עובד על עצמי, אבל באותו רגע. למה? למה אתה עובד על עצמך? זה כאילו מניפולציה כזאת. אני אומר, בגלל שאני לא אומר, זה כמו... כאילו יש לך פצע, אתה אומר, עכשיו אני רוצה שיהיה פה פצע. כאילו אתה עובד על עצמך כדי... מה האמת? אתה חייב לרצות להרגיש טוב? אני לא חייב לרצות. בוא נשאל שאלה אחרת. נניח שאתה חייב לרצות להרגיש טוב, האם זה מחייב את זה שיהיה אכפת לך מה חושבים עליך? כן, לא. אחד, האם אתה חייב לרצות להרגיש טוב? שתיים, אם אתה רוצה להרגיש טוב, האם זה מחייב את זה שיהיה אכפת לך מה חושבים עליך? לא, ממש לא. איך זה? זה אפילו סותר. גם סותר. אם זה רק סותר, אז לא הייתה גם שאלה. אמת? כן. יפה. אז מה אתה אומר? בעצם מה שמתברר, בוא נעשה לזה סיכום ביניים, אוקיי? מה שמתברר זה כזה דבר, רע לך מכך שמה יחשבו עליך נניח, וזה משתלשל ל, אם יחשבו עליי שאז אני ארגיש רע, ואני רוצה להרגיש טוב. אז יש פה שתי שאלות פתוחות. אחד, למה אני בכלל רוצה להרגיש טוב? עכשיו אני לא בא להרגיש טוב. שתיים, בוא נדע שאני רוצה להרגיש טוב, אבל מה, אני לא יכול להגיד לעצמי, אני רוצה להרגיש טוב אחרת, אני חייב להרגיש טוב דווקא כשחושבים עליי ש. עכשיו, איך פותרים את זה? על ידי שאתה מתבונן, יש אני רוצה להרגיש טוב, ושני דברים שמאגפים אותו. אוקיי, אחד, למה אני רוצה להרגיש טוב ככה ולא אחרת? שתיים, למה אני רוצה להרגיש טוב? כאילו יש לפני, למה אני בכלל רוצה להרגיש טוב, ויש אחרי, למה אני רוצה להרגיש טוב ככה ולא אחרת? עכשיו, איך אתה בודק את זה? ביום-יום, בכל פעולה. אני רוצה לשתות. למה אני רוצה לשתות? כי אני רוצה להרגיש טוב, ואני חושב שלשתות יעשה לי טוב. שתי שאלות, אחת למה אני רוצה להרגיש טוב, שתיים למה אני חושב שלשתות עשה לי טוב.
זה תמיד שתי השאלות האלה לשאול. על כל פעולה ופעולה שאתה עושה. אתה מעביר דף, למה אני מעביר דף? כי אני רוצה להרגיש טוב, ואני חושב שזה לי יותר טוב מאשר. אני חושב שלהעביר את הדף זה טוב ולא רע, או יותר טוב מרע. השתי שאלות, אחד, למה אני רוצה להרגיש טוב? שתיים, למה אני חושב שזה יותר טוב מרע? זה השתי השאלות שתוחמות אתה רוצה להרגיש טוב בזה. אחד, איך ממנו יוצא מה שיש אחריו? שתיים, מה יש לפניו? תתעמק בזה, ונמשיך בהמשך. בסדר? יש שאלות על הנושא הזה? תן לי להוסיף עוד משפט, עוד רעיון. אחד הדברים שהכי ברור לאנשים זה שהם רוצים להרגיש טוב. ואחד הדברים שאנשים הכי לא זוכרים זה שהם רוצים להרגיש טוב. אחד הדברים שאנשים הכי לא עושים זה דברים שעשו להם טוב. עכשיו לכאורה, אם כל כך ברור לך שאתה רוצה להרגיש טוב, א' כל איך אתה לא זוכר את זה כל הזמן, ב' כל איך זה יכול להיות שאתה עושה דברים שיגרמו לך להרגיש רע. תשובה, כי אתה לא באמת בטוח שאתה רוצה להרגיש טוב. אז אתה לא בטוח שאתה רוצה להרגיש טוב, אני בטוח שאני רוצה להרגיש טוב. אוקיי, אני עכשיו, אני אומר, מה גורם לכך שאתה לא תהיה בטוח בכלל שאתה רוצה להרגיש טוב? שני דברים, אחד, אתה לא מבין למה אתה רוצה להרגיש טוב, שתיים, אתה לא מבין למה אתה רוצה להרגיש טוב ככה ולא אחרת. עד שלא ברור לך למה אני רוצה להרגיש טוב, ולמה אני רוצה להרגיש טוב, למה זה ככה ולא אחרת, עד שזה לא ברור שני הקצוות שלו, אחד, למה רציתי להרגיש טוב, שתיים, למה רוצה להרגיש טוב, דחף אותי לפה ולא לשם. עד ששני הלא ברורים, מה שהלפני רוצה להרגיש טוב, מה שאחר רוצה להרגיש טוב, עד שלא ברור לך ב-100%, אז גם לא ברור לך שאתה רוצה להרגיש טוב. ולכן אתה לא באמת עושה הכל כדי להרגיש טוב. זה... אנחנו דיברנו הרבה פעמים, שבן אדם רוצה... תהיה מודע לכך שאתה עושה, למה אני עושה את זה? כדי להרגיש טוב. למה אני עושה את זה? מה זה להתמד? עכשיו, לכאורה, אתה אומר, רגע, אבל זה ברור שאני רוצה להרגיש טוב, אז איך יכול להיות שאני כועס? אם שודדים אותך, נגיד שודדים לך את הכסף, אתה כועס, למה? אבל למה רציתי את הכסף לתתחילה? כדי להרגיש טוב. אם שודדים אותי ואני אכרס, נרגיש רע. אז מה, אני לא אומר שאני ארגיש רע כדי להרגיש טוב? אני קוקו, עדיף שגם הלך הכסף וגם אני אכרס. אני רוצה להרגיש טוב, עדיף לא לכעוס. עכשיו, אנשים בפועל כן כועסים. למה אתה כועס? אתה אמור לא לכעוס כדי להרגיש טוב. אלא מה, שאתה שוכח שאתה באמת רוצה להרגיש טוב. אוקיי? אולי כועס כדי להרגיש טוב. לא, אבל שני יודעים שהוא מרגיש רע, אבל הוא כועס על זה שהוא מרגיש, הוא כועס על זה שהוא כועס, הוא מרגיש רע מזה שהוא כועס, אף אחד לא אומר כן איזה כיף שכן. עכשיו, אתה יכול לא לכעוס בכלל, ואז תרגיש יותר טוב. בכל מקרה, מה שאני טוען שיש שני דברים בהבנה שמתפספסים. אחד, למה אני רוצה להרגיש טוב לפני? שתיים, למה הרצון שלי להרגיש טוב גורם לי לרצות כך ולא אחרת? אפשר לעלות רעיון לזה? ועד שלא תמצא תשובה לכל דבר, למה אני רוצה להרגיש טוב, ולמה הטוב מתבטא כך ולא אחרת, אתה עדיין לא משוכנע באמת שאתה רוצה להרגיש טוב. אני חושב להגיד על קולנוע, על מוזיקה ודברים כאלה, יוצרים איזו חוויה מסוימת, ואז יש לנו תחושות שעולות, לא יודע, אנחנו לא מקבלים את החוויה. אחד, למה אתה רוצה להרגיש טוב, שתיים, למה אתה רוצה תחושות האלה, למה הוא עושה לך טוב. אחד, למה הוא עושה לך טוב, למה לא התחושות האחרות, שתיים, למה אתה בכלל רוצה להרגיש טוב. אני חושב לענות על למה בדרך הזאת. כן, למה בדרך הזאת? ככה יש את החיסרון שהוא התמלא, כלומר... אבל למה דווקא בדרך הזאת? יכולת להגיד שהחיסרון זה על ההפוך שלו. מה זה החיסרון הלך? מה, אתה חושב שיש חיסרון שהתמלא? לא משנה, הרעיון לא משנה איך תעבוד. אתה מרגיש טוב מכך שאתה שבע. למה? אתה יכול להגיד, אני רוצה להרגיש טוב מכך שאני רעב. איזה כיף להיות רעב. למה דווקא איזה כיף להיות שבע? מה אתה רצית להגיד? יש פה איזה סוג של פרדוקס. אתה דייק עוד יותר? אני חושב שאני חושב. דייק אחרת? אני אפשר תתחום את זה בציר הזמן. אוקיי. רגע. אפשר להגיד את זה. רגע, אני חושב שיש איזה פרדוקס, כי יש פה קטע, כאילו, אני רוצה להרגיש טוב. איך שאני רוצה משהו, אני כבר לא מרגיש טוב. נכון. יש פה משהו כאילו זה, עכשיו, אני רוצה להרגיש טוב. מה אני רוצה להרגיש טוב? הרצון עצמו, בכלל, הוא עצמו גורם להרגיש רע. נכון. אז אני לא מבין כאילו... עכשיו, כשאתה אמרת אני רוצה להרגיש טוב, אני לא הרגשתי את זה ככה, אני יותר מרגיש... לא אכפת לי, תגיד מה אתה רוצה. לא, לא, אני מרגיש שאני חושב שאני... זה מה שאתה... אז מה אתה רוצה? לא, אני לא רוצה להרגיש טוב. לא נראה לי, לא נראה לי. זה שום שאלה.
זה לא הגיוני. אם אתה אומר, תקשיב, אני לא רוצה יותר להגיש טוב, אז פתחנו את השאלה. לא, זה לא רק שאני לא רק רוצה להגיש טוב, אני גם, אני... אתה נדע את הדוגמאות, אני לא יודע, יש מלא דוגמאות, כל רגע יש דוגמאות. אני רוצה משהו, זה עצמו קורא לי, איזה הרגשת שאני כאילו להרגיש חלק. חסר, נכון? כן. איך שאתה פתאום רואה איזה משהו שרוצה לך בעיניך הפעמים, כבר אתה מרגיש שזה חסר את הכל הזה. כאילו, אז... אז... טוב? תחשוב על זה. תחשוב על זה. בגדול, אתה לא מציע להיכנס לכל הסיפור של ה... אני לא יודע, אתה עוטף את זה באיזה משהו? אני מציע, לא, אני מציע הפוך. תיכנס לכל התנאיות. נראה, כמה אמרתי לך, מה יש בחוץ? כי אתה בכל מקרה צריך בסוף לעבור לחדר השני. זה לא משנה, תכלס, תחקור את אחד מהם, בסדר? תקשיב, תחקור את הפנימי, תתעייף, תחקור את החיצוני. אם תחקור מספיק את החיצוני, תגיע עוד פעם מהפנימי, ואז לא תלך לברה, תהיה חייב להמשיך לחקור את הפנימי. אתה יודעת, אמרתי עכשיו? מה הבנת? הבנתי, אתה אומר גם וגם. לא, אבל למה? מתעייף? לא, הסיבה שאתה לא חוקר את הפנימי, זה כי יש דברים אחרים שמציקים לך חיצוניים. אם אתה מספיק תחקור את הסיפורים החיצוניים שלך, אתה בסוף תגיע לפנימי, ואז לא תלך ברירה אלא לפצח אותו. הסיבה שאתה לא מספיק, הסיבה שאתה לא מוצא פתרון לשאלה למה אני רוצה להרגיש טוב, זה כי אתה עדיין לא מבין שהכל תלוי בזה. אם כל פעם שהיית מרגיש רע, אך למה אני רוצה להרגיש טוב? לא משנה, מה אני רוצה להרגיש טוב? מה אני רוצה להרגיש טוב? כאילו היית מרגיש שהמכה היא מה רוצה להרגיש טוב, אז במקום לשאול למה אין לי, או למה יש לי, תשאל למה אני רוצה להרגיש טוב. אבל בראש יושב לך, למה יש לי, למה אין לי, לא יושב לך למה אני רוצה להרגיש טוב. לא יושב לך למה אני אומר שזה טוב ולא רע. למה אני עוזרה ולא טוב, אתה מבין? עכשיו, ככל שתחקור, עכשיו, למה אין לך תשובה לשאלה למה אני רוצה להרגיש טוב ולמה זה ככה ולא אחרת? כי אתה לא חוקר את זה מספיק. למה אתה לא חוקר את זה מספיק? כי אתה לא משוכנע שזאת הבעיה. איפה מתבטא זה שאתה לא משוכנע שזאת הבעיה?